ועכשיו אני רוצה לספר לכם ולהמליץ לכם על אפליקציה חדשה על הסמארטפון שלכם שיצא לי קצת להשתעשע איתה. האפליקציה נקראת הצרכן הנבון, חפשו אותה, והיא מלמדת אתכם כמה חשמל אתם צורכים בהפעלה של כל מכשיר חשמלי. איך זה עובד? מאוד פשוט, מאוד מגניב, מאוד נחמד. אתם נכנסים לאפליקציה ושם אתם ממלאים מין שאלון קטן למציאת המכשיר הספציפי שאתם רוצים לבדוק את עלותו. בוחרים את המוצר, טלוויזיה, מכונת כביסה, מיקרוגל, אפילו את הצריכה של מכונת הקפה אתם יכולים לבדוק שם. מכניסים את הדגם ואת משך ההפעלה בדקות, והאפליקציה מחשבת לכם כמה עולה הפעלה. למשל, אני עכשיו לוקחת את המכשיר, מכניסה ממש בזמן שאני מדברת איתכם על זה, את דגם מכשיר הטלוויזיה שיש לי בבית. ונגיד שאני מפעילה טלוויזיה למשך 3 שעות בערב, כלומר 180 דקות, ולוחצת על עלות. אז הנה לידיעתכם ולידיעתי, 3 שעות של טלוויזיה דולקת בבית בערב, עולה לי 16 אגורות, שזה יוצא פחות מ-5 שקלים בחודש, או כ-9 שקלים בערך לתקופת חשבון של חודשיים. אתם יכולים ככה להכניס כל מכשיר חשמלי שיש לכם בבית ולבדוק, ועכשיו אני רוצה לחשב כמה עולה לי להכין קפה במכונת קפה. אין לי בבית מכונת קפה, אבל בואו נעשה כאילו. אני מבקשת ממנו למצוא את סוג מכונת הקפה, מכניסה את הדגם, ואני מניחה שזה לוקח משהו באזור 5 דקות, מחשבת. 6 אגורות להפעלה של מכונת הקפה, מחיר שווה לכוס של קפה משובח בערב. אז אתם מוזמנים להחליט. בקיצור, אפליקציה מאוד מגניבה ויכולה להיות חסכונית ביותר, אבל, ויש אבל, כרגע יש אותה רק לאנדרואיד, ובאפסטור היא עדיין לא קיימת, אז אני משתמשת בה כרגע מטלפונים של אנשים אחרים, בת שצפי לטלפון הערב, שבו אני אעבור מכשיר בבית, ואת תחשבי לי כמה עולה לי להפעיל אותו. אז אנה, אנשים יקרים, פתחו את האפליקציה הזאת גם להורדה באפסטור, אנחנו מחכים לזה. הצרכן הנבון, להורדה כרגע רק באנדרואיד, בקרוב אנחנו מקווים גם באפסטור, תעשו את זה עכשיו, גם במשרד אתם יכולים לעבור ולבדוק כמה עולה להפעיל את המכשירים שאתם משתמשים בהם. אין ספק שזו אפליקציה שתהפוך אתכם לצרכנים נבונים שחוסכים בכסף וגם בזיהום סביבתי, אז תעשו את זה עכשיו. הצרכן הנבון, כרגע להורדה רק באנדרואיד, מקווה שבקרוב יהיה גם באפסטור.